נעשה בית. הנה, מתי אותך לשחק, יד בר. שלוות העיר נקרא. זה ג'קי, בוגר שלי. הוא גר איתנו. טוב, ילדים, בואו. מי שלא לומד... עובד! אך, תוסכת! סליחה, ג'קי, בלי חבנה, בלי מנת. ברגלית! ג'קי, ג'קי! מה אתה עושה? תעזוב אותו! תעזוב אותו! אתם הולכים לבנות פה, במקום הבית שלכם. והילדים איפה יהיו? בואו נלך לראש העיר, נהפוך שולחן. 16 ילדים אתם הולכים לזרוק מהבית רק בגלל כסף. אנחנו משטרה. אנחנו נפסד הבית. יותר חשוב החיים של חד שני. זה אתה? שבוע אחרי זה אבא שלי רצח את אמא שלי והתאבד. לא, אין שום מקום. אלה הבוגרים שלי, ילדים של אף אחד. מרגלית, אתה עושה את העבודה בשביל המדינה. מה נראה לך, תגיד לי? שהמדינה תיקח על עצמה את הילדים האלה. יש לך כסף? אתה יכול לקנות לי פיצה? לא רוצים לגייס אותי. היא הצילה אותך? איפה הייתי היום בלעדיה? זה חזק. אני הייתי הילדים האלה. מרגלי, בשבילנו זה אמא ואבא. אל תעשו את הטעות שעשיתם איתי. לא יכול לחזור לכלא, אני מבקש אותך.